בואנו, עוד לא. אבל רק מפקד משמר הגבול, צו אמיר כהן. מפקד בית הספר החל של משמר הגבול, ניצב קובי קרני. מפקד זוד הלוחמים בהכשרה, לניצב אלי אבוד. לא יעבור לגוד. דה, דום. נים נגדים, דה. שומר החומות, שנוגן ושיר על ידי נציג להקת משמר הגבול. תעבור לדום. תעבור לדום. תעבור לנוח. מות נוח. הכרת פרק מהתנ"ך על ידי רב בית הספר החילי, רב פקד ילדת פילקו. תעבור לדום. תעבור לדום. הרב עולה, מכיר פרק מהתנ"ך.